חנה קלפה. ובאיזה שנה נולדת? נולדתי ב-1939, 2 לאוגוסט. ואז בת כמה את היום? בת 80? 80, בוא נאמר, באוגוסט אני 85 עוד מעט. ומאיזה מדינה? מאלג'יר. אלג'יר, ואיך קוראים לעיר? העיר קוראים גרדיה. גרדיה? כן. מה זה גרדיה? זה עיר גדולה? כפר? זה כמו נגב, כמו באר שבע. זה הנגב של אלג'יר. יש יותר גדול נגב, אבל זה עיר הבירה של הנגב. ובאיזה שנה עליתם? 61. זאת אומרת שאת היית אז בת... 22, כן. צריך לזכור הרבה דברים. וכל הזמן הזה את גרת באלג'יר? גרתם באלג'יר כל הזמן הזה? נכון, נכון. אז בוא נשמע ככה. בוא נתחיל. מה השמות של ההורים? רחל ורבי חיה. הוא היה רב אבא. רבי חיה? כן. הוא היה רב? היה רב, כן. מה? היה רב, לומד תורה ולמד ילדים, אבל היה עובד. היה עובד, פרנס משפחה, סוכן. של? שטיחים, זהב, הכל בדים, הכל מה שיש, ובסוף... כן. ובתור, בתפקיד שלו כרב, מה הוא היה? מלמד ילדים? מלמד ילדים בחינם. נגיד לך למה, זה... בעיר שלנו יש לפעמים אין עבודה. ושאין עבודה, נוסעים לעיר אחר איפה שיש עבודה שלהם. ואבא שלי היה 3 חודשים בגרדיה, ו7 חודשים בעיר אחרת. רגע, מה זאת אומרת? אתם עברתם איתו? לא. הוא היה הולך לבד, כי שם אין... יש רק מליאן, אין הרבה יהודים. והוא היה גר במקום אחר? אחר, כן, יש לו בית, הכל היה לו. חנות. רגע, אז אתם גרתם גרדיה, והוא נסע לטוגורט. טוגורט? טוגורט עובד, לא סליחה, לא טוגורט. יש עיר שאומרים לה תמרה. לא טוגורט? לא, תמרה. דמרה. ומה זה, רגע, לא הייתה לו עבודה בגרדיה? כן, אז שם היה לו עבודה עם ערבים, עבד יפה והתפרנס יפה. מה, במסחר? במסחר, בהלוואות של כסף גם. היה... מלווה כסף לערבים, הם נותנים לו למשל שטח שלהם של התמרים, הוא נותן להם סכום, התאריך זה וזה, אם אתם לא מחזירים, אני לוקח את זה, כתוב. הוא התעשר המון מזה. להלוואות, גם לערבים. יהודים לא היה מלווה בזה. וכשהוא גר עם המשפחה, שאתם גרתם בגרדיה, והוא עזב לעבוד בדמרה, איך קראת לזה? היה עבד בתמרה ואחר כך... הוא לא חוזר הביתה כל כמה זמן. 6 חודשים, כי שם יותר מדי חם. ואתם הייתם רואים אותו? כאילו 6 היה בא לכל מיני, בא ליום, יומיים וחוזר, וכל הזמן ככה, כמה חודשים, כן. אז בואי נחזור ככה שהייתי ילדה. נחזור ככה אחורה, בזמן שהייתי ילדה. את זוכרת את השכונה, את הבית? בטח. בואי תספרי לנו. שכונה, אנחנו היינו גרים בגרדיה, כמו, בוא נאמר, אני לא יודעת גטו, מה לא גטו, כל היהודים היינו במקום אחד. בית על יד בית, כולו יהודים. בית כנסת, הכל במקום שלנו. ישיבות לילדים שלומדים תורה. ובעלייה שישראל ב-48, אנשים התחילו לבוא לישראל. כי לוקחים להם את הילדים, אז לא יכולים לסבול, הולכים איתם. הבתים שלהם נשארו ככה.
הם לא מכרו אותם? לא יכלו למכור אותם. למה? גם הערבים לא רצו לגור על יד יהודים. אז בעצם השאירו ככה בדיוק. השאירו ככה, הזכירו אותם. הזכירו לצרפתים. יהודים שנשארו במקום, הם סידרו את ה... היה להם, כולם היה להם בתים. כן. היה להם בתים, היה להם לרכוש, לא היה חסר כלום. מה שכן, המלחמה, שנת 55 התחילה מלחמת דה גול עם הערבים. ומה את זוכרת מזה? מה את זוכרת מזה? איך זה השפיע? היא השפיעה המון, כן. השפיעה. קודם כל, ב-48, אבא שלי רצחו אותו כבר. בשנת 48 אביך נרצח. נרצח בטוגור, בתמרה. מה את יודעת על זה? אני יודעת שהייתי ילדה בת 8, שאומרים זה יהודים, וחקרו וזה לא, והיה לו שומר. ולא יודעים מאיפה נכנס הרוצח. כאילו, האבא שלך בעצם עבד שם עם ערבים, והיה אמור להיות לו שומר? לא, היה לו שומר תמיד. אז מה קרה? לא יודע מאיפה נכנסו, רצחו אותו, לקחו כמה דברים שיש בחנות, והלכו. הייתי בת 8. זה מ-48, כי התעצבנו שהייתה לנו מדינה, וראו, תפסו שם מכתב, כל יהודי, כל ערבי שיגור על יד יהודי, הוא מכיר יהודי, ירצח אותו. זה לקחו אותם, הצרפתים לקחו. ואמרו לנו, מתי שחקרו והכל אמרו לנו מה רצו. והייתה קצת שמרה עלינו בכל מקום, כי באמת הייתה... ב-48. קיבלו עצבים ממש, היו מסתכלים עלינו, כל הזמן היו אומרים לנו, אתם תלכו לפלסטינה ואנחנו נבוא אליכם. הם אמרו? לא עזבו אתכם. כן, כן, כן. ערבי שעובד איתנו בבית, עובד איתנו בשבתות, בא, יודע בדיוק אם חסר אור, ידליק, אם זה... היינו שומרים, המקום שלנו ממש שמירה כמו שצריך. ראית בני ברק, אותו דבר. בני ברק דווקא יוצאים, מטיילים וכל, האישה הייתה יושבת בבית, לא רואה לו גבר ולא רק אישה. והילדים היו מחתנים אותם מהר, כי פחדים בערבים. אותו ערבי שגר איתכם, גר קרוב, זה שאתה אומר שישי שבת. מה את זוכרת שהוא אמר לכם? הוא אמר לי, אני רציתי ללכת, לבוא לישראל ב-61, ההורים שלי נשארו עד 62, אמא שלי ומשפחה שלי, 63. כשנתנו את אלג'יר, הם נשארו עוד. ואז דה גול אמר להם, מי שרוצה להישאר באלג'יר, מגיע לו את הזכות של אלג'יר, אחרי כשלקחו את הערבים, נתן להם את אלג'יר. דה גול נתן להם את אלג'יר ב-63. 8 שנים הייתה מלחמה. כן, הוא אמר ליהודים שמה? אמר להם, מי שרוצה לעלות לישראל, בן גוריון מקבל אתכם בשמחה. מי שרוצה לעלות לצרפת, גם אני מקבל אתכם. אבל 3 חודשים יש לכם ביד. אתם נשארים פה, אחרי 3 חודשים, אין לכם אזרחות. רגע, יהודי שרצה להישאר באלג'יר, נגיד, והיה אומר, אני רוצה להישאר באלג'יר, הוא היה יכול לקבל אזרחות? לא, גמרנו. זאת אומרת, היו חייבים בעצם... כל היהודים שם עזבו, בכל מקום היו בהם, בעיר שלנו, אמרתי לכם בנגב, היו בהם בכל אזור היהודים, בכל האזורים, חוץ מעיר הבירה, עיר הבירה אלג'יר. ברשותך, הייתי רוצה בכל זאת לחזור ל-1948, לקום המדינה. למה את זוכרת בשכונה שלך? איך התייחסו הערבים באזור אליכם? את היית ילדה, מה את זוכרת? היו באמת בכעס עלינו, החרימו כמה דברים, גם בבית ספר היו מתנכלים אלינו ככה. הילדים? כן, ילדים. וגם הרגשתם את זה מהמורים?
גם מורים לא. המורים היו בסדר. צרפתים המורים לא היו. זוכרת מקרים של אלימות, של רדיפה? אלימות, היו אומרים לנו לפעמים שאנחנו, בוא נאמר, יש לי מורה ערבייה, היא הייתה מלמדת את השטיחים בבית ספר. הייתי הולכת לבקר אותה שהיא חולה, היו מחזיקים אותי את הידיים שלך על הראש, ותגידי, לה אלה אילlallah מוחמד רסול אללה. רצו להסלם אותך בעצם. כן. אז באמת היא הייתה יוצאת, רואה אותם ככה, הייתה רודפת אחריהם, עד שהיא מוציאה אותי מהמקום. היו נערים, נערות, מה זה היה? היו, כן, בגיל שלי ככה, קצת יותר, תלוי. תשמעי, אבל למרות הכל רק אבא פגעו בו, אולם יצאו בשלום מהעיר שלנו. את זוכרת את ההלוויה? את זוכרת את ההלוויה? הלוויה, כן, אני זוכרת. מה את זוכרת? אני זוכרת שקברו אותו במקום שלו, איפה שנפטר, ושם אין הרבה יהודים. אז אחרי 7 שנים, אחי היה אחרי בר מצווה, שנפטר, אבא היה בדיוק אחרי בר מצווה, ו7 שנים יוצינו אותו והבינו אותו לעיר הבירה. רגע, הוציאו אותה מהקבר? כן. והעבירו אותו? לאלג'יר, למקום העיר הבירה שלנו. אז הוא קבור עכשיו באלג'יר? כן, כן, בעיר הבירה. ואת לא תאמיני, הרימו אותו איכשהו. אני הייתי בהלם. ואת זוכרת ממש ראית את זה? אני פחדתי לראות, אבל חברה קדישה שראו את זה, אמרו, דבר כזה עוד לא ראינו. לא ראינו דבר כזה. הרימו אותו נר. את יודעת, אבא שלה היה לו גם פאות, אבל היה שם אותם אחרי האוזן, לא ככה. ואמרו שראו אפילו פאות גדלו לו מהזה, כי בן אדם שרחצו, שנרצח, לא עושים לו טהרה. ככה אמרו לי, לא יודעת. שמעתי על זה, שלא נדע. מה נגיד לך? סבלנו, אבל ברוך השם יש לנו מדינה, ואני עוד מאוד מרוצה מהמדינה שלנו, למרות הכל, ממה. וכמה ילדים הייתם כשהוא נרצח? היינו 5, 4 בנות ובן. ואת הבת הגדולה באמצע? הגדולה, כן, הייתה, לא, אחותי הגדולה. את השנייה? כן, הראשונה אחותי, ואחר כך אח שלי, ואחר כך בן ובת מתו קטנים, ואחר כך 3 בנות. ואמא שלך, במה היא עבדה? הייתה תופרת. מה? תופרת בגדים. בגדים לערבים, ליהודים, גם הערבים היו בהם. הביתה? כן, כן, היו בהם הביתה. גם ערבים היו בהם? גם הערבים היו בהם הביתה, והיה יחס טוב, בוא נאמר. לא היה לנו רע איתם, כי אין לנו אחרת. חייבים להיות איתם איך שהיינו אומרים לה, בכבוד, בערבית אומרים ללה, כאילו מלכה שלנו. כשאימא שלך הייתה באה אליי שהייתה קוראת לה מלכה כאילו? כן, כן. איך זה? איך אמרת את זה שוב? תגידי את זה שוב, בערבית? ללה. ללה. ללה, מלכה. הערבים אומרים לכל אחד אישה, מכבדים אותה, אומרים לה ללה. את זוכרת גם את הסבים והסבתות, גרו לי איתכם? סבתא אחד שאני זוכרת, מאמא, של אבא לא. אבא שלי נפטר הוא בגיל 40. אמא שלי הייתה בת 30 שהוא נפטר. היה הבדל גדול ביניהם, כי היו מתחתנים קטנים. אמא שלך 13. באיזה גיל? 13, כן. אז אבא שלך היה בן 23. 3, כן. וסבתא שלכם הזאת גרה יחד איתכם באותו בית? לא, היה לה בית. זוכרת דודים, דודות? כן, כולם זוכרת אותם, כולם. ואיך הייתם חוגגים ביחד את החגים? את זוכרת? אנחנו חגים, הבנים באים להורים.
הבנות הולכים להורים של החתן. זוכרת את זה? יחד, כן, בטח, בית כנסת, שמחה בתורה. אבל את יודעת מה? אני רוצה לספר לך משהו, שאיתו בערבים, בכיפור היו סוגרים, הצרפתים כמובן, אבל לערבים כיבדו את זה. סוגרים את הרחובות, שלא יעברו שם מכוניות ולא כלב אפילו לא יעבור משם. אז הצרפתים, והם כיבדו את זה, לא עשו מזה סיפור, או עשו לנו משהו. לא, לא, לא. היה באמת, אפילו בסוכות, היו מביאים לנו בשביל לעשות סוכות, רימון, תמרים, היו מביאים, עד הבית מביאים לנו. לולב. הכל, בחיי יודעים הכל עלינו. אז היו גם קבוצות של מוסלמים ששיתפו פעולה איתכם? לא, לא, שיתפו פעולה, נכון. זה שאבא שלי רצחו אותו שם, זה יכול להיות מהעיר שלה, איפה שהיה גר, זה לא מקום שלנו, אבל באמת, אני אומרת את האמת, ואני לא שניתי אותם למרות הכל, ולא... ואת זוכרת גם את הרחוב, את השכונה? הכל אני זוכרת, לפעמים שלא ישנה. אני סופרת כמה היו אנשים שם וכמה... ואת נרדמת. איך הבניינים היו? זה בניינים של 3-4 קומות? כן, זה שלנו. 3 קומות, 4 קומות, כולו שלנו. מה זאת אומרת? כל הבניין? כל 3 קומות? כל הבניין שלנו. איך גרתם? מה זאת אומרת? כל הקומות בניין שלם שלכם? כן, כן. תתארי את זה ככה. כמה חדרים היו לכם? היו חדרים בקומה ראשונה, זה כמו חדר אוכל וחדר אורחים. בית גדול, בקיצור. תמיד הבית גדול. ולמעלה היה לנו סורגים ככה של האור בדיוק, לא יהיה... אין לנו חלונות בסביב, רק מקומה שנייה. שנייה ושלישית, הרביעית זה גג. גג שאפשר לטייל עליו. ומה? מה? גג שאפשר לעלות לטייל עליו? כן, כן. טייל. אז לא לכם חלונות בקומה הראשונה, למה? הראשונה זה בית, בוא נאמר, הכל סגור, גם חדר אורחים סגור, אבל בתקרה יש ברזלים, ואנחנו, כל התקרה, האור רואים אותו מלמעלה עד למטה, מהגג עד רגע, אבל לא היה גג שמכסה את התקרה? לא, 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 לא היינו מכסים, אבל כל אחד היה לו את החדר שלו, הבנים כמובן, הבנות הולכות לבית שלה. הבנים גרים בבית של האבא. עם חצר באמצע? חצר באמצע, חצר בחוץ גם. בבניין יש חצר? אז כאילו אז לא הבנתי איך אין חלונות, ואת אומרת יש... קומה ראשונה אין חלונות. אבל למה זה היה בנוי ככה? מה הסיבה? את יודעת? אומרים ששם חם גם, ושהאור יהיה רק מהזה ולא אחד, זה ערבים, לא אחד יראה את השני. הבנתי. ובמה אתם שיחקתם כשהייתם ילדים? משחקים בחבל, משחקים בבנות, יש בנות שמשחקים במראה קוביות כאלה ברצפה. ויש כל מיני משחקים, יופי דווקא היה. יפה מאוד. תשארי איזה משהו אחד, מה זה הקוביות האלה? זה קוביות, אנחנו מציירים ברצפה, 5, ופה 3, 1, 2, 3, ובאמצע 4 וקובייה באמצע, ושאר 3. ואת מדלגת על 1, 2, יש את המשחק הזה. מאוד יפה דווקא. ובבית באיזה שפה דיברתם? ערבית וצרפתית. את זוכרת עוד משפטים שהייתם אומרים בערבית, בצד ברכה? ולשון קודש, היו מדברים שלא יבינו אותם גם. למה פחדו שיבינו אותם? ממי היה צריך לחשוש? יש מילים שלא רוצים שיבינו אותם, אז מדברים ביניהם בלשון אחרת, כן. אני זוכרת אבא שלה היה כותב גם לא בעברית, אבל שפה אחרת. וזה היה? בארמית אמרו לי. אבא שלך, את יודעת איזה השכלה הייתה לו? הוא למד באיזו ישיבה?
לפני כן? לא מאמין, למד בישיבה, הוא היה בן אדם חרוץ, בן אדם עם... זוכר את השם של הישיבה? איפה הוא למד? אבא? ישיבה של הילדים שלומדים, והוא היה מתמיד בלימודים שלו, זה היה לבדו, לא הייתה לו אימא גם. טוב. לא הייתה לו אימא, למה לא הייתה לו אימא? היא נפטרה, מתי שבלידה, כן. ועכשיו, עברית, את אמרת דיברו לשון הקודש. כן. הבנות ידעו גם לדבר קצת בעברית? אם הלכו לישיבה, כן. היו בנות שהלכו לישיבה? הלכו, כן. מה זאת אומרת? הלכו, והרב אומר שלא יהיו באותו מקום, תהיה להם או אישה או רב שגם ילמד אותם. ויש אנשים שלא עצרו, היו קצת שומרים יותר מדי על הבת. רגע, בת נגיד קטנה, בת 6, ילדה בת 6, לאיזה בית ספר היא הייתה הולכת? בית ספר של יהודים וערבים, בצרפתים. בית ספר... מה זה? מעורבב, תספרי כולו. לנו על מה זה. שכן היה לנו בנים לבד ובנות לבד. איזה בית ספר את הלכת בגיל 6? את זוכרת את השם שלו? שם שלו. באמת אני לא זוכרת, בית ספר וזהו, לא יודעת. זה היה בית ספר של צרפתים? כן, היו היו לו. שם גם ערבים שבאו ללמוד? ערבים, צרפתים, וערבים גם לא רוצים שיהיו יחד עם הבנות. אז צרפתים קיבלו את זה. ואתם למדתם... שבתות אנחנו לא הולכים. איך? לא הולכים ללמוד בשבת. כן. יום ראשון הצרפתים לא באים, וביום שישי הערבים לא באים. זה כבר אצלם. כן. וזה היה בית ספר כללי, כן. של המדינה, ומה לגבי הבית ספר היהודי שלמדתם? אמרת, בנות הלכו, למדו, ספרי לנו. הבנות למדו בישיבה, ואחר כך עזבו מהר. יש בנות שבאמת היו, מה זה כותבים בעברית, בלשון קודש בעברית? אני זוכרת 3 נשים שהיו ממש, כן, למדו תורה, למדו הכל. זה נתנו להם רק בנפרד. כן, והבנות רצו. הם ביקשו מההורים שלהם, אנחנו נמשיך. את רצית? אני באמת לא רציתי. לא שאבא שלי לא הכריח אותי אבא. אני פשוט לא כל כך הייתי מעניינת זה לבנים וזהו. כן. אבל היה גם פעילויות של ציונים שהגיעו ועשו לכם כל מיני חוגים לילדים לא. בישראל. לא, היו רושמים אותנו רק, באים, בודקים אם אתם רוצים לנסוע לישראל. ויש אלה שנתנו את הילדים בגיל 9, 10. כן, שמעתי. אצלכם במשפחה נתנו ילדים בגיל 9? דוד שלי בן יחיד, דוד שלי, הבן של דודה שלי גם, ובאו לישראל. וההורים נשארו כאן. ואחר כך הם עלו. לא, נפטרו כבר מסכנים צעירים. תראי, לא היה כל כך... מסיבה טבעית או שהיה קרה משהו? לא, מסיבה שהיו שומעים מה שקורה בישראל, מלחמה, והם הלכו לפני 48. מי הלך לפני 48? דוד שלי, דוד ובן דודה שלי גם. אמא שלי סיפרה לי, אבל ראיתי אותו שחזר מישראל. הוא ברח, לא יכול לסבול, ובא לישראל. מה זאת אומרת? הוא ברח מאנג'יר? מישראל, ברח לא יכול... ברח מישראל. כן. למה? כי המצב לא היה לו טוב. הוא היה ילד? בן כמה? הוא הגיע לארץ בגיל 8. ב-13 שנה, עד גיל 13 חזר לאלג'יר. מה, הוא חזר לאלג'יר? הוא לא רצה להישאר, הוא אומר, מאוד קשה פה, ולא נותנים לו עבודה, ומאוד קשה. ובעצם למה אתם לא עליתם? למה לא עלו כולם ביחד, גם ההורים? למה רק הילדים? למה? את יודעת למה לא עלו גם ההורים? כי פחדו עליהם, שאמרו, אולי לא תהיה עבודה, אולי לא כמו הבחורים שלקחו אותם צעירים. לקחו אותם גם לצבא, אבל אנשים, מה יעשו בנשים? הרבה באלג'יר הלכו ככה, בילדים שלהם, כולם לקחו אותם. אבל אתכם
השאירו? למה כן. באמת? למה אתם, אמרתי לך. למה נרצח? למה בעצם לא עלו הילדים לישראל? זהו, אנחנו לא רצינו לעזוב תימא. רצו לקחת אותנו. לא רצינו לעזוב תימא. תגידי, אמא שלך הייתה תופרת, אמרת, וגם את זוכרת את האוכל בבית? כן, לאבא שלי השאיר כסף, ברוך השם, השאיר הכל. הייתה מתפרנסת, השאירה דברים שהיא הייתה מוכרת לאנשים. במלחמת היטלר, בשואה? את השואה, את היית נורא קטנה. אני הייתי קטנה, כן. את זוכרת משהו? אני זוכרת שאחי הביאה אותו המורה עד הבית. הוא היה בן 4-5. הביאה אותו עד הבית, ואני אומרת לה, למה לא, מה יש לו, למה החזרת אותו? הייתי קטנה. וגם אני הכניסו אותי לבית, ואמרו לסגור את הדלתות. ואז אני רואה מטריפולטאים, במונעים אצלנו. חיילים? ברחו, לא. טריפולטאים יהודים. יהודים מטריפולי, כן. כן, ברחו ובאו למקום שלנו. אז בגלל זה הסתגרתם בבתים? לא, בגלל ש... למה לא סגרו אתכם בבית? כי פחדו עלינו, אמרו להם איפה יש יהודים, אנחנו ניקח אותם עכשיו. זאת אומרת, כל איפה שיהודי יהרגו אותו. ואז הסתירו אותנו. ואז ראיתי, אני זוכרת כילדה בת 2 יכול להיות. תעשה חשבון. את נולדת, ויכול להיות שקצת יותר. אולי זה היה בתקופה של הרבה... היית בת 3.5 יכול להיות. חצי. מה את זוכרת? ואני זוכרת, היו הרבה שחורים, סניגן היו באים עם תלבושת אדום, ירוק וכחול. בגדים מיוחדים. מלא, ושמרו עלינו. והם שמרו עליכם. שמרו עלינו, ואז הייתה כמה זמן, אבל אנשים היו ברעב, לא היה להם אוכל. ואבא שלי מוכר להם בסתר, קפה, תה, סוכר. היו באים בשקט ולוקחים כאוכל מאצלנו, קונים כמובן, הוא גם התעשר מזה המון. זה אמא שלי סיפרה לי הכל ש... את היית קטנה. ותגידי לי, את... שהייתם בכל זאת משפחה שאבא נרצח, והייתם יתומים, האם היו ארגוני חסד של יהודים שעזרו לכם? נגיד לך מה, הייתה משפחת בלוקה, אולי את שומעת עליה. ברוקה? בלוקה. בלוקה. כן. הם משפחה עשירה מאוד מאוד באלג'יר. מאוד הייתה עשירה. ואיפה שרואים אחד חסר לו, אז היו נותנים לו בסתר. מביאים לו דברים. את אומרת אבל שלא היה חסר לכם כסף, אבל... לא. עזרה בבית לגדל ילדים. לא חסר לנו כלום. אם הייתה עובדת, אבא השאיר כסף. לא השאיר אותה בלי כסף. את זוכרת את הבית הכנסת שהייתם הולכים אליו? איך הוא היה נראה? מי? הבית כנסת שהייתם הולכים אליו. בית כנסת, כמו שיש פה בארץ, אבל יותר מפואר. מפואר. כן. מה זאת אומרת? ראיתי בתל אביב. בתל אביב, בבית כנסת הגדול. כזה גדול. כן. משהו כזה? כן. כי כולם היו הולכים לבית כנסת, אנחנו. את זוכרת חתונות? חתונות, כן. נו, ספרי לנו מה את זוכרת מהחתונה, איך זה היה? את התחתנת שם, לא? בטח, התחתנתי שם, יש לי 2 בנות. באיזה שנה התחתנת? התחתנתי ב-55. אז היית בת 16. ואיך זה היה? מה עשיתם? היה טוב, היה... איך חוגגים שם חתונה? היו עושים שידוכים, זה אחד. וגם אם הילדה לא יודעת ולא שומעת ולא מכירה אותו, זה מה שהיה. תרצה או לא תרצה. זה מה שההורים היו קובעים. ואני לא רציתי.
כי אנחנו גם אזרחות צרפתית, אסור לנו להתחתן בפחות מ-17-18. אז הצלחת להתחתן בגיל 16. אז כן, אז לא כיסינו את זה. ולא רציתי גם, אני לא מכירה אותו. הוא גם היה, בעלי הראשון היה, הוא עשה עלייה. עשה עלייה מישראל, מאלג'יר, הוא בא, לקחו אותו עם עליית הנוער. וגם חזר. כן. אחרי כמה שנים חזר לאלג'יר. ואז תיקח... ואני לא מכירה אותו בכלל, הייתי משחקת. יש לנו בית חולים שאין לו אוכל כשר. והייתי לוקחת לדודה אוכל של בית, שהיא הייתה בית חולים, ואז אני משחקת, ואני רואה אותו, הוא עומד באבא שלו, ומצביעים עליי, לא ידעתי על מה בכלל, היא משחקת, ילדה. ואז ראיתי שבאו אליי הביתה, ואני לא רציתי. לא, בכיתי ביום החתונה, זרקתי הכל, לא רוצה להתחתן. ואמא שלי מסכנה התחילה לבכות, מה אתה עושה לי בושות, מה יהיה עכשיו? ומה היה באמת? ומה היה באמת? התחתנת? התחתנתי, כן. ומה, הסתדרתם? הסתדרתם? נולדו לכם ילדים? בטח, שתי בנות, ונפטר שם, מסכן. נפטר. ולמדת להסתדר איתו עד שהוא? למדת להסתדר איתו? איתו? כן. לא הייתי עושה אני כלום, רק ההורים שלו היו עושים הכל זה. אנחנו גרים יחד כולם. אוכל היה מוכן, כביסה הייתה מוכנה, הכל היה מוכן. אתם עברתם לגור עם ההורים שלו? כן, כמובן. כמה זמן גרתם עם ההורים שלו? גרנו 6 שנים, 7 שנים. ממש כן, בתוך כולם הבית ככה, שלהם? כולנו, כן. ושם נולדו לכם הבנות? כן, נכון. זה היה לך הרבה עזרה. כן, הייתה עזרה, לא היה רע. לא היה משעמם מרוב שאין מה לעשות. זוכרת את השמלה של החתונה? כן, כאן היה חתונה, כמו פה, מה שכן, אנחנו לוקחים את הכלה, כי אמרתי לך, גרנו כמו גטו. הדירות לא רחוקים אחד עם השני. מה שכן, הדלת של הבית שלך ככה, והשני אסור שיהיה מול. שלא תראו אחד את ה... ומהבית שלי לבית של החתן לקחו אותנו, הגברים באים, כולם מדליקים נרות, כל הגברים שבאו איתו ונשים אחריהם, ולוקחים את הכלה, 2 ידיים, כל אחד סבא או אבא או מישהו שיקתפוס אותה או באותו, ולוקחים עם הנרות עם התפילה כזאת, יש להם תפילה מיוחדת. ואיפה עשו את החתונה? בבתים, כי יש לנו בתים גדולים. ולא היה מזמינים אנשים, את יודעת? למה? באים לבד. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? לא שומעים חתונה, באים, משמחים את הכלה ואת החתן. והיה אוכל ככה לכולם? אוכל עושים המון אוכל באמת. מהם מכין אותו? ממכין, מביאים טבחים גדולים, עם סירים כאלה גדולים, יואי, הסירים האלה רק מנקים אותם, לא יודעת איך. ואני לכם גם לבוש מיוחד לחתונה, את אומרת, היה לך שמלה רגילה כן, לבנה? היינו, קודם כל זה סוף שאמרתי לך. בהתחלה, כל יום אנחנו למשל 7 בנות, לא, 7 דודים או דודות. אז כל ערב את הולכת לישון עם איזה משפחה אחרת שהיא מזמינה אותך, עם חברות שלך כמובן, לא לבד. אחרי החתונה? לפני. לפני. איך קראו לה? שמה הברכות קוראים לזה? 7 ברכות? לפני עושים. היום עושים 7 ברכות אחרי החתונה. אחרי, נכון. אחרי החתונה. נכון. אבל את זוכרת, היה לכם מנהג לעשות משהו לפני החתונה? לפני חתונה, כן. אולי שבת קלה, יכול להיות? הולכים כל בית מיום ראשון עד יום שני שמתחתנים, או שני או חמישי, אנחנו. זה הימים שמתחתנים. אז מה שאמרתי לך, כל הדודה שלי מזמינה אותי, הם עושים לנו ארוחה וכל מיני שקיות לבוקר, ועושים לחינה בידיים, ועושים מסיבה, שרים, רוקדים.
רק הבנות. היו לכם בנות שהתפקיד שלהם היה לרקוד ולנגן? כן, בינינו רק בינינו. הבן לבד עם החברים שלו ואנחנו עוד. והיה מאוד יפה, 7 ימים. ואחרי החתונה גם היה דבר כזה של... אחרי חתונה רק שבת חתן. תגידי, בבית שלך, כשגרתם אחרי שאבא נרצח, עדיין שמרתם על המנהגים היהודים, למשל בשבת? כן, הכל. אתם לא הייתם מדליקים אש? בכלל לא. והיה לכם, כמו אמרת, היה לנו ערבים היו יודעים שיהודים לא מדליקים, באים לבד, בודקים, מסתכלים אם האוכל היו עושים בזה משהו, לא בפלטה וכל זה. היו גם בודקים אם זה טוב, אם האוכל מבושל. תשמעי, היה להם דברים טובים, אבל מ-48 התחילו כבר השתגע עלינו, זה. המשיכו ככה להגיע אליכם גם ב-49? כן, היו עושים גם, הכל עושים. גם גביסות, אם היית יודעת מה, היו מתים ברעב. ערבים, היו מתים ברעב, למרות הצרפתית, צרפת לא טיפלה בהם כמו שצריך. לא נתנה להם אזרחות, על זה דה גול, הוא אמר, אני מבין אתכם ואני אתן לכם את אלג'יר. וזה, אתם תיקחו את אלג'יר, כי באמת לא עשו לכם מה שאתם צריכים, מה שמגיע לכם. החליף איזה נשיא אחר, ומתי שבא דה גול הוא ראה מצב בהתחלה הייתה מלחמה, מה שביניהם גדולה, כמה שנים, ואחר כך שנכנס דה גול ראה מה שקורה. ואצלכם בבית, אבל הרגישו את המלחמה, איך? כן, הרגשנו, מפחדים משהו. רק בלילה, אם את שומעת מישהו דופק בדלת, אני שם יוצאת. אתם כבנות יכולתם להסתובב בתוך הרחוב היהודי גם בערב? מבית לבית, הוא מחברה לחברה, לא יותר. לא איך יותר. התלבשתם מחוץ לבית? איך התלבשתם מחוץ לבית? ציינו כאילו חצאיות? חצאיות, מכנסיים, כלום. אין כלום מכנסיים. מכנסיים לא. דרך אגב, גם צרפתים לא היו שם מכנסיים. באותה תקופה. תגידי לי, בבקשה, רבנים במשפחה, חוץ מאבא, היו עוד? מה? היו עוד רבנים במשפחה, חוץ מאבא? כן, היה. האח של סבתא, היה רב. היה רב חשוב וידוע. כן. רבי משה. משה מה? משה פרטוש. רבי משה פרטוש, הוא היה אח? אח של סבתא. כן. ומה הוא היה עושה? היה מחתן, מגרש, גרושים גם. את זוכרת שאם היה בית דין, כלומר בית דין רבני... הבית דין רבני זה הוא היה עושה הכל. הוא היה דיין? גם, כן, גם למדו, ממנו יצאו 12 רבנים. הוא לימד אותם כל כך עד הקבלה. את זוכרת גם טקסים של אמונות תפלות, כמו הוצאת עין הרע, דברים כאלה? לא, אצלנו לא היה כל זה. אצלנו לא מאמינים בשטויות האלה, לא יודעת מה... גם הרבנים, מה שכן היה לפעמים, למשל ילד שאין לו כלום, ובדיקות והכל ואין לו כלום, את הולכת לרב, הוא פותח לו, ואומר יש לו עין הרע, עושה לו איזה קמע. זהו זה. ומה לגבי האוכל בבית? את יכולה להגיד לנו על תבשילים, משהו מיוחד שהייתם אוכלים שם? היינו אוכלים קוסקוס, זה הראשון. היינו אוכלים מרקים, דגים, לא כמו פה, אבל היה... חלב לא מכניסים הביתה, רק בבוקר, אסור. בכלל, שלא יהיה, לא גבינה ולא אשל ולא, רק חמאה. הייתם אוכלים רק חמאה בבוקר? רק בבוקר? חלבי, כן. חלבי. בכלים כבר בצד אף אחד לא נוגע.
ואת זוכרת איזה משהו מיוחד שהייתם מכינים לשבת, איזה תבשיל? עושים דגים, עושים פשטידות, עושים מטבוחה, עושים הרבה דברים, גזר, כל הדברים האלה יהיה כמו פה. כמו פה. יש לכם שם בעדה של האלג'ירית איזשהו חג מיוחד או איזה משהו מיוחד שרק העדה שלכם חוגגת? כן. מה זה? היה לנו ילדים שמגיל 5 או גיל 4, מעלים אותם לתורה, עושים להם מסיבה, גיל 5, עושים להם מסיבה, מלבישים אותם כמו חתניה, כמו מלאכים, ועושים להם מסיבה, בבית ובבית כנסת. לכבוד הלימוד של התורה? כן, ונותנים לו דבש וחמאה בפה, שתורה תהיה לו. תראה, היו מנהגים יפים דווקא. מה שכאן היינו כולם יחד, כולם מכיר אחד את השני, זה היה יופי, ממש יופי. ובר מצווה, בת מצווה, היו חוגגים? בטח. גם לבנות היו? בנות לא. ומה זה בר מצווה אצל בן? איך זה היה? בן, עושים לו מסיבה, לוקחים אותו בבית כנסת בלילה, בבוקר, עולה לתורה, ונניח תפילין, וזהו. הייתם מוזיקה ונגנים? מוזיקה, כן. כן. היו מגנים. בטח, אפילו מביאים אותו במוזיקה. והיו חוגגים את זה בבית או שבתוך בית הכנסת? בבית, בית כנסת, רק לוקחים אותו לבית כנסת לוקחים אותו מהבית עם תפילה עוד, כל הדרך, ומחזירים אותו לתפילה. זה יופי, היה בדברים כאלה היינו ממש... נו, סיימנו עוד לא. את זוכרת גם מועדונים של ספורט שהיו? רק בבית ספר. ואת זוכרת עוד קברי צדיקים שהייתם הולכים אליהם? כן. היה לנו באמת... זוכרת משהו? כן, היו אנשים שעד היום אנחנו מדליקים להם נרות. באלג'יר? כן. זוכרת שם? אולי? דוד ומשה היו אומרים. דוד? ומשה. שם ככה. אורי? דוד ומשה. כן. ככה הם, כן. אולי זה אומרים להם סבן גם. היו רבנים גדולים אומרים. את זוכרת שהגיעו אליכם פעילים מישראל לעשות לכם חוגים בעברית גם? כן. היו עושים לנו מסיבות בפורים, ממש שירים ישראליים והצגות. באמת יפה, זה אני זוכרת כמו היום. עד כמה אתה היית אז? לפני שקמה המדינה? כן, לפני. ואחרי גם הגיעו? כן, כן, כן. אחרי גם הגיעו, תראי, באמת השירים של ארץ ישראל היו לנו שמה. אבל לא הלכתם לבית ספר מיוחד שאחרי הצהריים יהודי? כמו שהיה לא, רק הבנים היו הולכים. היו לכם במשפחה אנשים שעסקו בפעילות ציונית? כן. היה אחד משפחת פרטוש, גם היה ממש... מה, הוא קרוב שלך? כן, קרוב של בעלי. ומה הוא היה עושה? היה עושה, הולך לאנשים, באים להירשם אצלו, שולח הרבה אנשים באו עד עיר הבירה של אלג'יר, ולא היה עוד מקום, היו מכניסים אותם בסתר. והחזירו אותם למקום, ועוד הפעם הביאו אותם עד שיש מקום. זה היה טלטול מסכנים. אני זוכר, דודה שלי הייתה עושה ככה, פעמיים הלכה וחזרה. את זוכרת אבל את הסיבות, לפני שעלית לישראל, מה דחף אתכם לעלות לארץ? זהו. מה מה דחף אותנו? שארץ ישראל, זה המקום שלנו, ואין לנו לאן ללכת. והיה אז בשנת 60 הייתה... את זוכרת מה היה? אתם עליתם ב-61. אני 61, אמא שלי באה ב-63 עם המשפחה. אחרי 4 שנים חזרו לצרפת. אמא שלך כבר לא גרה פה. לא, היא באה לכאן אחר כך.
באה וחזרה עשתה עלייה ונפטרה פה. עכשיו את, למה, בוא תספרי לנו, איך את עלית לארץ, את הימים שלפני, מה גרם לכם לעשות את ההחלטה הזו? החלטה שארץ ישראל שלנו, כן, אבל זה מקום היחידי. שנים שלא הייתם באלג'יר ולא עליתם, למה דווקא בשנת 1900? כן, כי הרבה פחדנו מהערבים, פחדנו. מה היה אז באותה תקופה? את יודעת שסגרו את הדלתות, אני לא, אני הייתי גרה אצל חמותי וכל... סגרו את הדלתות, ככה והלכו, יש משפחות שיעזבו את הפלטה ככה. מה זאת אומרת? בשבת. הכינו שבת והכל, ובא הערבי אומר להם, אם אתם לא תלכו היום, אנחנו נרצח אתכם. והשאירו ככה, סגרו את הדלת, לקחו מפתח וכסף, וזהו זה. את מכירה משפחות כאלה? כן, כן, כן. איפה זה קרה? בשכונה שלכם ממש? בשכונה שלנו, כן. ולכם לא עשו את זה? לנו לא עשו את זה, אני לא יודעת באמת, לא עשו את זה. באותו רגע הוא קם, לקח מונית, ונסע לעיר הבירה של אלג'יר, ובא לישראל. זאת אומרת, בן אדם ממשפחה שאיימו עליו? כן, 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 כן. אני אומרת לך, סגרו את הדלת והלכו. את זוכרת שמות של משפחות שככה כן, נאלצו לברוח? היו הרבה, הרבה. זוכרת שמות? גם אם, זוכרת, אני זוכרת, איך קוראים להם? משפחת לחייני. היה משפחת שקרון גם. היו הרבה שעזבו, אני לא כל כך, זה מה שראיתי, מה ששמעתי מאמא שלי. גם ההורים שלי, אמא שלי וכל המשפחה גם עזבו איך שהבית. כן, ואיך זה היה? אבל לא לקחו, לא יצאו, לא השאירו אוכל והלכו. הספיקו לארוז, הספקתם לארוז משהו. כן. איך זה היה? והערבים היו בוכים, אני אומרת לך, בכו, למה אתם הולכים? אנחנו בלעדיכם לא יכולים לעשות כלום. באמת, באמת. תישארו פה, לא יחסר לכם כלום. כלום. אבל זהו, דגול אמר לנו ללכת, הוא יודע מה שהוא אומר. תגידי, האנשים האלה שאיימו על השכנים שלכם, שהם נאלצו לברוח, את יודעת מאיזה קבוצות הם היו של איזה... ערבים. סתם ערבים שגרו סתם באזור? ערבים, איפה שיהיה לו, סתם ערבים, מה? סתם. ואתם... בצרפתים גם התחילו כבר לפחד. גם אם אנחנו מתלוננים, זה לא זה. ואתם שאתם עליתם לארץ, כאילו, אתם לקחתם, הספקתם לארוז. קצת, כן. ומה, איך היה התהליך של העלייה? לאן הלכתם? מה? לאן הלכתם? עזבתם את הבית. כן. לאן הלכתם? אז יופי, לקחו קודם דגול, הוא עשה להם מטוסים, כמו כל שעה יש לך מטוס לעיר הבירה. ומעיר הבירה נסעו באונייה למרסיי. במרסיי יש שם מקום, קוראים לזה קונדרנס. מקום שם שכל היהודים. שנייה, בהתחלה טסתם לעיר הבירה, אחר כך משם באונייה למרסיי. כן. ובמרסיי, המחנה הזה, והגעתם למחנה במרסיי, איך קראו לו? איך קראו למחנה? קוראים לזה קונדרנס. זה מקום, שם רק העולים שבאו, שם היו מחזיקים אותם כמה ימים עד שמסדרים להם את הטיסה לישראל. כמה ימים הייתם שם במחנה הזה? אני הייתי רק שבוע. יש אנשים שנשארו הרבה זמן, עד שיהיה להם מקום וזה, אבל היה מלא, מכל מקום. מאלג'יר, מתוניס, ממרוקו, מלא היה. ואיך גרתם שם אוהלים, לא אוהלים, צריפים כאלה, עם קור כזה מוות. אבל הייתם שם שבוע? אני שבוע. ואיך עליתם לארץ? יש אלה שלא רצו לעלות, מרוקאית אחד, אני הייתי איתה, לא רצו לקחת אותה עד שיבוא בעלה ממרוקו.
לא רצו להעלות אותה ארצה לבד. ואיך אתם עליתם ממרסיי לישראל? איך הגעתם? מטוס. הגענו, אמרתי לך, בוניה, ואחר כך... שוב מטוס. כן. ולאן הגעתם? לילה ראשון בישראל, הגעתם אני רציתי פתח תקווה, המשפחה שלי הייתה פתח תקווה. ואמרו לי, אנחנו ניקח אותך למקום שיש עבודה. עלית יחד עם ההורים שלך? עליתי. לא אחר כך. כן. עליתם אבל עם עוד קרובי משפחה חוץ מזה? הייתה אחת שכנה שלנו, הייתה איתי. הבנות שלך היו קטנטנות. כן, כן. הייתי אימא לילדים קטנים. קטנים, כן, כן, מאוד סבלתי, אם את חושבת זה... ובגלל זה נתנו לך שבוע. היו כאלה שנשארו יותר. שבוע ימים באמת ראו שאני לא יכולה לסבול את המקום הזה, כבר רציתי, פחדו שאני אלך לצרפת גם. ובנות כמה היו הילדות שלך אז? הקטנה הייתה בת 2, בגדולה נדמה לי 3 או 4, 2 ביניהם. ואז הגעתם באמת לפתח תקווה? לא נתנו לי פתח תקווה. אז לאן הגעת? אנחנו ניקח אותך למקום טוב שיש בו עבודה, ואני נוסעת, אין, כלום. לקחו אותנו למקום שלא רואים לא אור ולא לילה. דימונה. וגרתם בדימונה? דימונה הגעתי, אני רואה הרים וחולות וזה. אני אומרת, מה, עכשיו אני רוצה לחזור לארג'יל, לא רוצה עכשיו, אבל המזוודות שלי יחזרו עוד. אז מה עשית? אני בוכה ולא רציתי לרדת. וזהו. אחר כך שכנעו אותי, מפה יהיה לך עבודה, יהיה לך טוב, זה מקום טוב. בעלך אבל היה איתך? עלה איתך. בעלי הוא נפטר, השאיר אותי אלמנה מאמה. רגע, מתי הוא נפטר? נפטר ב-59. למה? הוא התחשבן, הוא עבד חשמל. נו, נגמר עוד לא. עוד מעט, כן. אז היית בדימונה, ובסוף המשכת לעשות... לא, רגע, התחתנתי. כן, עוד פעם? עוד פעם. ונולד לי הבן, אז בעלי עבד משרד ביטחון. הוא יצא לפנסיה מוקדמת, וקנינו בבת ים. וזהו, אני בבת ים עכשיו. וכשהגעת לארץ, הצלחת ללמוד עברית מהר, או שזה קצת... כן, כן, באמת למדתי מהר, והלכתי גם למתנ"ס, היו מורות קודם חיילות, בזמן לא הייתה מלחמה, היו חיילות, אין להם מה לעשות, ואז היו שולחים אותם ללמד עולים חדשים. והיה המון עולים חדשים בדימונה. דימונה התמלתה בעולים חדשים. היו בית נכנסים ללמד, באמת, למדתי המון מזה, ואחר כך הלכתי למתנ"ס. הייתי הולכת למתנ"ס ללמוד, ולמדתי, באמת. ותגידי, שהגעת לארץ, איך ראית את עצמך? כמהגרת, או שכבר ראית את עצמך כישראלית? לא, ישראלית, לא כל דבר, אני לא הייתי... טוב, לסיום, אנחנו נסכם את זה ככה. את השתתפת בפרויקט של קשר רב-דורי. סיפרת פה את הסיפור שלך לדור הבא. איזה מסר תרצי להעביר לדור הבא? למסר לדור הבא, שיבינו שהכל לא ברוד. צריכים קצת סבלנות, וזה ככה. וזה ארץ ישראל שלנו, ואין לנו אחרת, ורק סבלנות, ולהבין אחד את השני, ולהיות יחד, ומילה טובה תרגיע כל המצב.